חדשות 10, תמיד איתכם. חושבים שפרד המקרר זה מדהים? עכשיו, גם המחיר מדהים. חדש מהפרה. מעדן שוקולד באריזה חדשה, במחיר מתוק במיוחד. גם במעדן. חדש ומפנק מעלית. משקה קפה לטה עם קצף ושוקולד. תתכוננו לתחושת ניקיון מרעננת. עם משחת השיניים אקופרש אקסטרים קלין. אלפי בועות מגיעות למקומות שהמברשת לא מגיעה אליהם ומנטרלות את מקורות הריח הרע. אקופרש אקסטרים קלין. לוקחת את הרעננות לאקסטרים. ועכשיו מברשת אקסטרים קלין. גם לשיניים וגם ללשון. אקופרש לוקחת את הרעננות לאקסטרים. השיגעון נמשך. השבוע בטוטו 30 מיליון שקלים. כן, 30 מיליון שקלים. בטוטו. למה לא ממלאים הוראות? תורים, שלמה. ממלאים תורים. אקמולי. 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 נתוני IMS מאשרים. אקמולי של טבע. הנרשם ביותר על ידי רופאי הילדים. גם אבקות הקריסה השתגעו במגה. מגה השיגעון! קונים ב-50 שקלים בלבד ונהנים ממבצעים. קונים אבקת כביסה באריזת קילו ברבע ומקבלים מוצר זהה בחצי מחיר. והשיגעון נמשך. 12 כוסות יין ב-29 שקלים 99. מגה. חדש ומפנק מעלית. משקה קפה לטה עם קצף ושוקולד. הארי פוטר והאסיר מאזקבאן. קנו את הדיווידי שיפתיע אתכם. אל תשברו את הראש. קחו קפסולת נורופן נוזלי. הקפסולה האדומה להקלה מהירה. קפסולות נורופן נוזלי. מפסיק במהירות את הכאב. נאמנות זה דבר חשוב. קח לדוגמה אותך ואת ציון, סוכן הביטוח שלך. כבר שנים אתה נגרר אחריו. מדי פעם אתה מתלונן על התנאים, אבל גם הוא יודע שכלב נובח לא נושך. AIG מבינים שנאמנות זה דבר חשוב, אבל לא בכל מחיר. לכן AIG מזמינים אותך לשמוע הצעה נוספת. אתה לא צריך להתחייב, בינתיים רק נקשקש, פשוט תתקשר. עשר, תמיד איתכם. כל לילה ב-11 ורבע, גיא זוהר לא רק מביא לכם את החדשות, נשמע לכם פשוט, הוא גם מרגיש אותה כמו בטלנובלה טובה, בדיוק כמוכם. כך אומרים. היום שהיה עם גיא זוהר, כל לילה ב-11 ורבע.